לא, כי היא מצלמת, אז אני מנסה, באתי גם יפה, אמרה לי מצלמת. לכן אני לא בא עם חולצות כאלה. כן? לא רואים אותי, שבאתי. ועד כדי כך אני מכוער, כאילו, קיבלת האור. שלא יראו אותך. טוב, אז מי ש... אני אנדי רם, מי שלא מכיר, לא יודע, שחקן טניס, פרשתי לפני איזה כמה חודשים. אני נוהג להגיד שאני אנדי רם, לא סתם, הרבה אומרים, כן, אני יודע, בטח, זה מה הוא קשקש, זה אנדי רם, ברור. עכשיו הייתי פה למטה, כשנכנסתי לבניין, השומר בא אליי ואומר לי, בונה יואו, זה אתה, הוא מהאם, ובהתרגשות, ואני כזה ככה גאה כזה, ואני אומר, בטח, יוני, אני יכול תמונה? וזה קורה, כאילו... ככה, אנדי רם, יוני ארליך, מכירים אותנו בתור אנדי יוני כבר המון המון שנים, אני לא אדבר על זה היום הרבה, על כל הקשר הזה, הזוגיות הזאת, איך נוצר אנדי יוני, כל היום, בכלל המותג הזה, הייתי אנדי רם, איך נוצר פתאום, בא לי יוני ליד השם, אני לא אדבר קצת על הדברים, על הקשר הזה שלי ושלו, על כל השנים. לפני זה, סיפור קצר, הייתי מאחורי הקלעים של אקס פקטור, אתם מכירים את האקס פקטור? תחרות של שירים, בא רפאלי המנחה, תחרות מאוד פופולרית. הייתי מאחור הקלעים חצי גמר, הייתה התרגשות מאוד מאוד גדולה, אני הולך שם חיבוקים, עברי לידר וכל השופטים, אני מתחבק, הלאה, נהלה, עובר דרך החדר של בר רפאלי, אומרת, אנדי, כנס לחדר, בוא שנייה, תראה, תגיד שלום, עכשיו אנחנו מכירים בקטנה. נכנס לחדר, נעמד ככה ליד הסמלת ערב של הברודה המטורפת. נעמד ליד הסמלת ערב, אימא שלה בחדר, הזאת שעושה לה את השיער, גבות, סטיילינג, פדיקום, אני קורא שם איזה 10 אנשים בתוך החדר, אנחנו מדברים, מה קורה, אנדי, מה העניינים, אתה היית במדריד, היא אוהבת טניס. תוך כדי דיבור, היא מבקשת מכולם לצאת מהחדר ולהישאר איתי לבד ולהמשיך לדבר, כולם יוצאים מהחדר. אז מתי אתה במדריד, מה קורה, אתה אפשר כרטיסים, להשאיר שם או בקופה ואנחנו מדברים. תוך כדי דיבור, היא קמה מהכיסא שלה, נעמדת מולי, ליד הסמלת ערב, מורידה את החולצה. איך שהיא מורידה את החולצה, התעוררתי. אני אוהב להגיד ש... אם אנשים לא צוחקים על החלום שלי, כנראה שהוא לא גדול מספיק. בגיל 7-8, אני שוכב בבית בירושלים, אני שוכב, רואה טלוויזיה, רואה ווימבלדון. אתם יודעים מה זה ווימבלדון? בנים, בנות, ברור, אבל יש הרבה ש... זה אליפות העולם בטניס, זה הגרנדסלאם הכי גדול שיש, זה בית המקדש של הטניס. אני רואה ווימבלדון, סטפן אדברג, בוריס בקר, השחקנים הכי גדולים באותה תקופה, בטח חלקכם מכיר. אני יושב ככה בתור הזה, מתרגש פעם, לא היו מראים לנו הרבה טניס. היו כזה פעם במראים לך כזה בווימבלדון, בטלוויזיה. אני רואה ומתרגש בתור הזה קטן, אני מסתכל ווימבלדון ואני אומר, הלוואי גם אני, יום אחד, אזכה רק להשתתף בווימבלדון. באותה תקופה אבא שלי לוקח אותי לאצטדיון ברמת שרון. לוקח אותי שם ואני רואה את עמוס מנזוף, שלמה גליקשטיין, גילד בלום, את כל השחקנים הגדולים של אותה תקופה, עומדים בקו, יש את ההמנון. אני יושב כזה ילד מתרגש בן 8 ליד אבא שלי ומסתכל ככה, הלוואי גם אני ככה יום אחד כל הקהל הזה יבוא ויעודד אותי בנבחרת, אני אוכל לייצג את ישראל. 15 שנה אחרי זה... לא רק שיצא לי לייצג את ישראל בנבחרת, היום אני מחזיק בשיא ההופעות בנבחרת, בדייביס, וווימבלדון לא רק שיצא לי להשתתף, גם יצא לי לזכות בווימבלדון. אז אמנם זה לא בר רפאלי, אבל חלומות לא פחות גדולים, שמגיל 5 בעצם אני עכשיו אספר קצת על הדרך, איך הכל התחיל בעצם אנדי יוני, איך נוצר השם אנדי יוני. אני נולדתי באורוגוואי, בגיל 5 עליתי לישראל, ישר למרכז טניס בירושלים, אבא שלי ישר שם אותי בירושלים במרכז טניס. הוא לא רוצה שאני שחקן כדורגל, הוא היה שחקן כדורגל, פצעו אותו בברכיים, 3 ניתוחים, הוא אמר, הבן שלי, תהיה רשת ספרי בינו לבין היריב. לא רוצה שיגעו בו, שאף אחד לא... שישאר לבד. מגיל 5 עד גיל 14 אני גדל בירושלים, במרכז טניס, הולך לחוג, שעה, שעה וחצי, כל יום, אחד השחקנים הטובים בנוער, בגילאים שלי. בגיל 14 אני מקבל את ההחלטה המשמעותית הראשונה הכי גדולה בחיים שלי,
אני יושב עם ההורים שלי, לא יודע למי יש פה ילדים, אבל גיל 14, אני יושב עם ההורים שלי ואני אומר להם שאני רוצה לעזוב את הבית. אני עוזב את הבית לפנימיה למכועני ספורט בווינגט. שם שמו את כל הספורטאים הכי טובים. אני זוכר את אמא שלי שממש לא רצתה שהבן שלה יעזוב את הבית עכשיו בגיל כיתה ח'. אבל אני ידעתי שבאותו יום, זה היום שאני עושה את המעבר מהחובבנות, משעה חוג בטניס בירושלים, למקצוענות. אני לוקח את זה בתור מקצוע, להתאמן 6-7 שעות בווינגט. שם גם אני פוגש את יוני פעם ראשונה, יוני גדול ממני בשלוש שנים. אתם יכולים לראות בתמונה? סתם, אתה רואה? סתם. הוא גדול ממני בשלוש שנים, אנחנו שם מכירים. כל אחד פתח קריירת יחידים של עצמו. אני אחד השחקנים המובילים בעולם באותה תקופה בנוער, עד גיל 18. מגיל 18 עד גיל 21 אני מחפש את הדרך שלי בסב העולמי. מצליח בבוגרים, מגיל 18 אתה כבר עובר לבוגרים. אני מצליח ברמה מסוימת, מגיע ל-180 בעולם ביחידים. מתחיל לשחק עם יוני בשנת 2001, אנחנו מגיעים ל-80 בעולם בזוגות. קריירה די נחמדה, אני מפתח לעצמי. בשנת 2002, שאני בן 22, אני עושה שני ניתוחים מאוד מאוד קשים. אני מפסיק לשחק טניס שנה שלמה. מגיל 5 אני משחק עד גיל 22, הכל. אני הולך בדרך מאוד בטוחה להצליח. בדרך כמובן צבא, 3 שנים אני עושה. אני בגיל 22, אני עושה ניתוח בגב מאוד קשה, פריצת דיסק הייתה לי, בחוליות התחתונות. לא הייתי יכול לקום בבוקר, צחצח שיניים, ממש לרמות כאילו נוראיות. ואני עושה עוד ניתוח בברך, ניתוח מאוד מאוד קשה, שהייתי צריך להיות 3 חודשים עם קביים, עד שלמדתי ללכת עוד פעם, 3 חודשים, כל השיקום, כל התהליך הזה לקח לי שנה שלמה, עד שחזרתי לשחק טניס בשנת 2003. כל השנה הזו שנה קשה, עם המון תמיכה, והמון חברים, ומשפחה, וכולם אחורה. גם האופי שלי, שהוא מאוד מאוד חשוב, מאוד חיובי, כל הזמן לחשוב קדימה, על הדברים הטובים. עשיתי ניתוח בגלל שידעתי שאני הולך להצליח ולהיות שחקן טוב. אני יש לי את המשפט הזה שאתם אומרים, אני מסתכל בדיוק על הכוס. אתם מכירים את הגישה? אני אומר, תמיד צריך להסתכל על חצי הכוס המלאה. אתם מכירים? אני אומר לאלה שלא יודעים להסתכל על חצי הכוס המלאה, שיעבירו לכוס קטנה יותר. אז זה כזה ככה, אני מאמין שלי בחיים. עם האופי הזה, יוצא מהשנה הזאת, מתחיל את 2003. שנת 2003, אני מתחיל לשחק בתחרויות נוראיות. מתחיל לבנות את הדירוג שלי מאפס, באוזבקיסטן, בהודו, במקומות נידחים, אין חשמל, אין מים, אין אוכל, אין כלום. ממש חורים נידחים. אבל זה מה שצריך לעשות. תחילת הדרך, מתחיל כמו ילד בן 18, מתחיל, השנת 2003, אני בן 23 כבר. מתחיל לשחק תחרויות, מגיע לווימבלדון 2003, למוקדמות של היחידים. זה אמצע השנה, זה יוני 2003. אני משחק ואני מפסיד במוקדמות של ווימבלדון ביחידים. אני שנייה עוצר את הסיפור, לוקח אתכם ליוני. יוני בשנת 2002, שאני נפצעתי, הוא מחפש כל מיני שחקנים לשחק איתם, הוא לא מוצא אף אחד, יורד בדירוג, לא מצליח, מאבד את עצמו, שנת 2003 הוא מתחיל, לא טוב, יוני בזוגיות 8 שנים, מתחתן אחרי 0.5 שנה, הוא מתגרש, הולך לבקש עבודה מהמאמן שלנו במאי, אומר לו, אין לי כסף לטוס יותר לחוץ לארץ, אתה יכול לתת לי עבודה במרכז טניס. המאמן אומר לו שהוא לא נותן לו עבודה, שינסה וייתן עוד צ'אנס לקריירה שלו. יוני הולך לבנק, לוקח $5,000 האחרונים, הלוואה מהבנק, וטס לסבב תחרות אחרון שלו באנגליה. הוא נוסע לסבב תחרות אחרון שלו, מפסיד במוקדמות של נוטינגהאם. נוטינגהאם זה שעתיים מלונדון, איפה שאני נמצא. מפסיד בסיבוב המוקדמות, ומתחבק עם שחקנים, ואומר להם שהוא פרש מטניס. יוני פרש מטניס. בשנייה שהוא מתחבק עם שחקנים ואומר להם שהוא פרש מטניס, אני שולח ליוני הודעה אם בא לו לבוא לשחק איתי מוקדמות ווימבלדון בזוגות. מוקדמות ווימבלדון בזוגות. יוני בנוטינגהאם שולח לי הודעה, אחי, פרשתי, אין לי כסף לבוא ברכבת. אני מטלפן, אבל אני אומר לו, אחי, תבוא, בבקשה, אני אשלם את הרכבת, רק תבוא, בוא תן את הצ'אנס. הוא אומר לי, אין לי כסף, אנדי, מלון, עזוב אותי משטויות, אני פרשתי. אני אומר, יוני, במה אתה חוזר דרך לונדון? נוטינגהאם, שעתיים, בוא, תן את הצ'אנס. שחקנו טוב ב-2001, בוא, תן את הצ'אנס. אני משכנע אותו, בסוף יוני מגיע לווימבלדון, מגיע ללונדון, ומתחיל לשחק ווימבלדון, את המוקדמות. התחרות היחידה בעולם שיש מוקדמות בזוגות. אנחנו משחקים סיבוב ראשון, עוברים סיבוב שני, אנחנו נכנסים לבית הגמר של ווימבלדון. בית הגמר של ווימבלדון, בית המקדש של הטניס, התחרות הכי חשובה בעולם, עם כל השחקנים הכי טובים בעולם לידינו. אנחנו כבר עושים כסף, מכסים את ההלוואה של יוני. אנחנו יכולים קצת טיפה להרגיש בכיף. סיבוב ראשון אנחנו משחקים נגד זוג יותר טוב מאיתנו, ואנחנו מנצחים אותם סיבוב ראשון, אנחנו עוברים סיבוב ראשון, פתאום טיפה יותר כסף, ההלוואה, לא רק שהוא מכסה אותה, עוד טיפה כסף לעוד איזה חודש, חודשיים אחרי זה כבר שאפשר לשחק. טיפה יותר שקט, יותר ביטחון. סיבוב שני נגד דורגים 12 בעולם, אנחנו מנצחים אותם דורגים 12 בעולם. 12 בעולם, באותה תקופה זה היה כאילו שם, המקום כאילו שאי אפשר להגיע אליו. אנחנו בשמינית גמר ווימבלדון. שמינית גמר ווימבלדון, כמובן שהכל עולה,
וגם ככה כמות הטלפונים שאנחנו מקבלים מישראל, אנדי רם ויוני ארליך, שמינית גמר ווימבלדון, לא היה דבר כזה, לפני זה עמוס מנסדורף, מי שמכיר, ובתקופות של פעם היו מגיעים אולי להישגים האלה, וגם פעם ב. מאיפה הם באו, אנדי רם ויוני ארליך, טלפונים מכל מיני כלי תקשורת, עוזרי שרים מתקשרים אלינו. אנחנו משחקים שמינית גמר, דורגים שישי בעולם, אנחנו מנצחים את המדורגים שישי בעולם, אנחנו ברבע גמר ווימבלדון. רבע גמר ווימבלדון. ב-2003, הטלפונים, כמובן המעגל מתרחב, לא רק העוזרי שרים, העוזרים של העוזרים שלהם, מתחילים לקבל לו טלפונים מהתקשורת, מאוד תקשורת, פתאום הוועד האולימפי מתקשר אלינו, לא ידעתי מה זה אולימפי, להגיד את המילה אולימפי לא ידעתי לפני זה. פתאום מתקשרים כל מיני אנשים, רבע גמר ווימבלדון, המדורגים שתיים בעולם, ואנחנו מנצחים גם את המדורגים שתיים בעולם. אנחנו בחצי גמר ווימבלדון. חצי גמר ווימבלדון, ארבע האחרונים, כולם שם לידינו, פדר בדיוק באותה שנה זכה בווימבלדון, כולם, כל השחקנים הכי גדולים שם לידינו. חצי גמר ווימבלדון. הטלפונים עכשיו זה לא רק עוזרי שרים, עכשיו זה השרים עצמם, וראש ממשלה, והתקשורת, וכולם, אנדי רם ויוני ארליך, יוצאים מגדרם, אנחנו חוזרים לארץ. הפסדנו בחצי גמר, דרך אגב, הם דורגים ראשונים בעולם. באותה שנה הגעתי לגמר זוגות מעורבים, הפסדתי לנברטילובה, מישהו מכיר את נברטילובה? פעם ראשונה שאני משחק זוגות מעורבים. חגיגה גדולה, חוזרים לארץ, הנשיא לוקח אותנו אליו לבית, עושים לנו טקסים ובלגן, אני יודע. זה לא היה נשיא, אז אני לא, פשוט לא היה נעים לשים תמונה של נשיא. תגלים, הוא לא היה ב-2003. אבל הנשיא עושים לנו טקסים וראשי ממשלה וכולם, חגיגה מאוד מאוד גדולה פה. ואנחנו מגיעים לאצטדיון ברמת השרון, עומדים ביום שבת, גביע דייוויס, אתם יודעים מה זה גביע דייוויס? זה נבחרת ישראל בטניס. גביע דייוויס, נבחרת ישראל בטניס, הם משחקים את זה פעמיים, שלוש בשנה, זה נבחרת. זה לא רק אני מול מישהו בעולם תחת ישראל, זה מדינה נגד מדינה. גביע דייוויס, אנחנו משחקים ברמת השרון, הולכים לאצטדיון ברמת השרון. בדרך כלל באצטדיון ברמת השרון היום מגיעים 1,000-2,000 איש, מקסימום לבוא לעודד את הזוגות, גם בתקופות הכי יפות של הטניס. לא היו באים הרבה אנשים לראות זוגות, זה לא עניין. יחידים היו באים 2,000-2,500, זוגות 1,000. אנחנו נכנסים, משחקים נגד נבחרת, ממש נבחרת על הפנים, זימבבואה, מגיעים לאצטדיון, אני ויוני, אחרי השבועיים האלה שאנחנו עם כל הטקסים, 5,000 איש, 5,000 איש שם באצטדיון, כולם באו לראות מה זה אנדי רם ויוני ארליך. עיתונאים, בחיים לא היה סיקור ככה לנבחרת, המון המון אנשים חכים בחוץ לקנות כרטיסים, היה טירוף. אנחנו מתחילים את המשחק, מתחילים את המשחק, וכל ה-5,000 איש האלה פתאום שרו ביחד, אנדי, יוני, לא יודע אם מישהו יצא לו לראות את זה, וזה היה עוצמתי, ומאז איבדתי את השם משפחה שלי, וזה נהיה לי יוני, יוני, ליד השם שלי, אנדי יוני. ככה נוצר אנדי יוני שם באותו יום, עכשיו באותו יום שיש את אנדי יוני, דרך אגב, אם אני מדבר מהר מדי, ומישהו לא, ורוצה, לא אוקיי, ורוצה לשאול שאלה, כאילו, זה בכיף, אני עושה את זה כי פעם אחת הייתי בהרצאה, ואני רואה איזה מישהו שנרדם, אני אומר איזה שאלה, אתה יכול להעיר אותו, אז הוא אומר לי, אתה הרדמת אותו, אתה תעיר אותו. התחלתי לדבר מהר, שלא ירדם. אבל אנדי יוני, אנחנו, מאז אנדי יוני, אני מקבל את ההחלטה השנייה הכי חשובה בחיים שלי. ההחלטה השנייה הכי חשובה בחיים שלי, זה לעזוב את היחידים כביכול, ולהתרכז בזוגות. היחידים זה החלון ראווה של הטניס. שם זה הכסף הגדול, הפרסום, התהילה, זה פדר, ג'וקוביץ', נדל. זה שם איפה שאתה רוצה להיות בתור ילד, שאתה חולם, אתה מסתכל, אתה רוצה להיות שחקן יחידים, וזה באמת, זה החלון ראווה של הטניס. הלכנו עם הבחירה לשחק זוגות, להתמקצע במה שאנחנו טובים בו, במה שאנחנו נהנים לעשות אותו, ואנחנו טובים, אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיות מספר אחד בעולם. אנחנו יודעים שאנחנו יכולים להיות מספר אחד בעולם, והלכנו על זה. הלכנו, שמנו את כל הפוקוס על הזוגות, אז ידענו שזה לא יהיה הכסף הכי גדול והדברים, אבל נקבל המון המון דברים אחרים. במקום זה, קיבלנו את ההחלטה שאנחנו מתמקצעים רק בזוגות. טיפה על הטניס, לפני שאני ממשיך ומספר קצת על התקשורת שלי ושל יוני. הסבב הזה, אני לא סתם קורא לו קרקס נודד. הסבב של הטניס, אנחנו מתחילים בינואר את השנה, בראשון לינואר אנחנו מתחילים תחרויות באוסטרליה ומסיימים את העונה שלנו באמצע נובמבר. יש את המאסטרס הגדול, או בשנחאי, השנה זה, הפעם זה בלונדון. יש מאסטרס, מאסטרס זה 8 שחקנים הכי גדולים בעולם, 8 זוגות הכי טובים בעולם, תחרות סיכום בלונדון, באמצע נובמבר. מינואר עד אמצע נובמבר, לוקחים את כל 100 שחקנים האלה, מעבירים אותנו ממדינה למדינה, מעיר לעיר, מעיר לעיר, כל שבוע מקום אחר, מונטה קרלו, ברצלונה, רומא, אמבורג, פריז, לונדון, ניו יורק, כל שבוע אנחנו במקום אחר, כל השחקנים נשארים באותו מלון, כל השחקנים באותו חדר אוכל, כל השחקנים באותם מלתחות, כל השחקנים באותם מגרשי אימון, וככה אנחנו רואים את השחקנים, כמו שעכשיו אנחנו ככה, שבוע אחרי שבוע מסתובבים כולם עם כולם, ככה מציגים, בן אדם קונה 150 דולר כרטיס, לראות את פדר נגד נדל לצורך העניין, על הדרך הוא מקבל עוד 100 משחקים, אנדי יוני מקבל שחקני יחידים, זוגות, וככה עשה, ואנחנו מציגים לפני אנשים ובעולם, ובגלל זה אני אוהב לקרוא לזה קרקס נודד,
אחד הדברים, אני לא יודע אם אתם יודעים, אני פרשתי עכשיו לאחרונה, לפני כמה חודשים, אחד הדברים, ההתמודדויות בלהיות שחקן טניס, הנסיעות האלה של 8 חודשים בשנה, 30 תחרויות בשנה, זה מחוץ לבית, אני מגדל עכשיו 3 ילדים יש לי. הקושי היה לגדל את הילדים, אני הייתי מגדל ילדים בסקייפ, לא יודע כמה יש לכם פה ילדים, יש לכם בטוח ילדים, נכון? יש למי יש פה ילדים? יש פה ילדים. איך אתם הייתם משחקים איתם ילדים למשל, אתם, הנה ילד ככה חמוד שם, אני רואה אותו. אמא שלך בטח הייתה משחקת איתך ככה כזה. אני מהילד שהייתי מסתיר לו את העינית של הסקייפ כזה, שלו קוקו. אז אלה דברים של ההתמודדות שלי שהייתי דרך המחשב, אתם צוחקים, לפני, הייתי, טסתי לסרף של חודשיים בארצות הברית, תחרויות US Open, סרף ארוך בארצות הברית, חזרתי אחרי חודשיים בהתרגשות, פותח את הדלת של הבית, מי בא לאבא והילד רץ למחשב. עכשיו, סיפור אמיתי, כאילו, עכשיו, אתם צוחקים, כאילו, אתה רואה את זה, ואני לא מדבר על הפעם שבאתי לגן, והגננת אומרת לי, דיברת עם ההורים, זה בסדר שאתה בא לקחת אותו. אז אלה דברים שקורים, זה המון המון חודשים בשנה בחוץ, זה המון נסיעות, אני עם אשתי, המון שנים, מגיל 16 הכרתי אותה בווינגייט, את אשתי, אנחנו ביחד כמעט 20 שנה, נטו אנחנו 5 שנים, אבל זה המון, ודרך אגב זה מתכון לזוגיות טובה, מי שמחור לך. אבל זה המון, עכשיו אני לא אומר את זה סתם, אחרי באמת עם כל הצחוק. זה אומר שאני ויוני נמצאים 8 חודשים בשנה ביחד. 8 חודשים, יום, יום מהבוקר, זה 11 חודשים בעצם. בחודש אנחנו לא ביחד פה בארץ, כל אחד יוצא לחופש שלו, אנחנו מדברים בטלפון חודש, מארגנים את השנה, יש לנו צוות מאוד גדול שאנחנו מנהלים, של מאמן, פיזיותרפיסט, מאמן כושר, יש לנו צוות מאוד מאוד גדול מאחורינו. אז אנחנו כל היום ביחד, זה אינטנסיביות מטורפת, אנחנו קיימים בבוקר ביחד, אני ויוני קיימים לארוחת בוקר, 8:30, זה סדר יום שלנו, אנחנו קיימים ב8:30 לארוחת בוקר, הולכים להתאמן, 9:30, אנחנו הולכים להתאמן 9:30, מ-9:30 עד סביבות 11:30, 12, אימונים, אימון כושר, אוכלים ארוחת צהריים במועדון, הולכים לעשות עוד יחידת אימון, עוד פיזיותרפיה, עוד אימון כושר, חוזרים רק בערב, ב-6-7 חוזרים לחדר לשעה, סקייפ עם המשפחות, רגע, זה נעלם לי פה, אבל לכם זה לא נעלם. סקייפ עם המשפחות, נפגשים אחרי שעה לארוחת ערב ולבילוי, שופינג, סרט, משהו, זה אינטנסיביות מטורפת, זה יום, יום, כל היום, כל היום, מהבוקר עד הלילה. לא סתם, מה זה? חיים טוטים. חיים טוטים, בדיוק, זה חיים טוטים. בהתחלה היינו ישנים באותו חדר, כדי לחסוך עלויות, הבנו שזה לא עושה טוב, נפרדנו וככה גם ההכנסות, לא באמת, זה הרבה כסף, אבל לא. בסוף נפרדנו וגם ההכנסות עלו בהתאם. יש לנו, הסוד של הזוגיות הזאת, זה, יש לנו פסיכולוגית, תשאירו את זה פה, שישאר בלינו. יש לנו פסיכולוגית, היא לא פסיכולוגית ספורט, היא פסיכולוגית קלינית שמתמחת בזוגיות. המון המון שנים, כבר אנחנו עובדים את הלמן ב-15 שנה, היא נתנה לי המון המון כלים, לא רק בקשר שלי עם יוני, בקשר שלי עם אשתי, עם חברים, היום באיפה שאני עובד, מקום עבודה שלי, בכל מקום, עם חברים, עם כל איפה שאני לא הולך, הכלים האלה מלווים אותי, ועדיין אני עובד עליהם, ועדיין אני עושה אותם. חלק מהכלים לצורך העניין, איך לשאול שאלות נכון, שאלות שמקבלות אינפורמציה, שאלות של מה ואיך, פחות שאלות של למה, למה עשית, למה אתה, פחות שאלות שגוררות ביקורת. אחד הדברים, לא להשתמש במילים אבל, כן אבל, יוני אומר לי משהו, כן אבל, ישר אני מבטל את מה שהוא אומר, ועכשיו זה מה שאני אומר. כולנו משתמשים במילים האלה, שיש מצבי לחץ, שמשחקים על הרבה כסף ונקודות חשובות, מנצ'מנטים. אתה מדבר, אתה במקום המילה אבל, אתה משתמש כן, ויחד עם זאת, אתה מוסיף על מה שהוא אומר, מילים קטנות שמשנות לפעמים סיטואציות. אז כל מיני כלים קטנים, כמו איך לדבר עליי, על עצמי, אני רוצה, אני צריך, החששות שלי הם, ולא, יוני, אתה צריך לעבוד על זה, יוני, אתה צריך לעשות את זה, יוני, תעשה, ויוני, תלך, ויוני... אז המון טריקים קטנים כאלה שאנחנו לומדים, כלים לתקשורת, בואו נתחיל מההתחלה, בר רפאלי, אז אני הייתי תקשיבו, איפה אנשים שעשתה? סיפור מעניין, אבל אני תמיד גם אוהב לספר אותו. אז המון כלים, אחד הדברים הכי הכי חשובים שלנו שאנחנו עובדים עליהם, עד לא לשמור דברים בבטן, שים את האינפורמציה על השולחן, כשיש לך הרבה אינפורמציה, הרבה יותר קל לתפקד, אתה יודע, אין, אף אחד לא חושב דברים, מה הוא חושב, מה אני חושב, יש הכל על השולחן ומתפקדים הרבה יותר טוב. בשנת 2005, לצורך העניין, היינו ב-US Open. US Open זה אחת מארבע התחרות הכי גדולות בעולם, זה אליפות העולם בארצות הברית. US Open זה התחרות אחת כמו ווימבלדון, רק בארצות הברית. אנחנו משחקים שם, אנחנו ברבע גמר US Open, שנת 2005. האירוע הכי גדול שהיינו עד אז היה ווימבלדון 2003, כאילו לא מגיעים לרבע גמר, זה הישג, כאילו בשבילנו זה היה מטורף. יוני משחק מדהים, 3 משחקים, אני עומד בצד כזה, מנסה לו להפריע לו כזה, כי הוא משחק מדהים. אין מה לעשות. קיים בבוקר של המשחק, אני עם אנרגיה מטורפת, בטירוף, אני רואה שיוני לא מתפקד כזה, משחק לי בחימום כזה, ככה מאפן. אני אומר, מה קורה יוני, תתעורר, מה? הכל בסדר, תרכז בעצמך, וככה אני מעביר את החימום, ואני באמת סומך עליו, הוא שחק 3 משחקים מדהימים.
הולכים למשחק, מתחילים את המשחק, רבע גמר, רבע גמר, אליפות עולם, אתה לא מגיע לאירוע הזה כל כך הרבה פעמים בחיים. מתחילים את המשחק ויוני לא מתפקד, יוני מחטיא ברשת, עושה דאבלים, מחטיא מכות שהוא לא החטיא כל השבוע, אני לא מבין אותו, אני אומר לו, יוני, מה קורה? מתחילים להפסיד את המערכה הראשונה, מתחילים להפסיד, אני אומר לו, יוני, מה? תספר לי, מה? הכל בסדר, תרכז בעצמך, אחי, תרכז בעצמך, תעשה. ואני מנסה להתרכז בעצמי ולא מצליח כמובן, מתרכז ואני מפסידים מערכה ראשונה של 2, אני מתחיל להתעצבן, יוני עצבני, יוני לא מתפקד, מפסידים מערכה שנייה גם כן של 2, רבע גמר, שחיטה, אני יורד לחדר הלבשה פעם ראשונה בחיים, ואחרונה, לקחתי מחבט ופירקתי אותו בחדר הלבשה ליד שחקנים, פשוט השתוללתי, עד שאתה מגיע למעמד כזה ואתה נראה ככה, כאילו זה לא הגיוני, הלכתי בעצבים, לא דיברתי איתו, הלך, סוזן, מה קורה, דיברת עם יוני? כן, בטח דיברתי איתו, נו, ומה, שאלתי, כלום, הבן אדם, מתברר שיוני היה חולה, 40 מעלות חום, לילה לפני המשחק, הוא לא תפקד, רצה ללכת להתפנות לבית חולים, הוא לא רצה ללכת למשחק, פחד לאכזב אותי, אמר רבע גמר, אני אכזב את אנדי, אחרי זה הוא התבאס עליי, כל השנה אחרי זה, יש לי עוד שנה שלמה, מה אני עכשיו אתבאס? הוא יותר מדי חשב מה אני אחשוב, לא שם את האינפורמציה הזאת, לא אמר לי כלום, כמובן שזה עשה את ההפך, והרבנו לקצת זמן, אחרי זה שלנו, חשבו שהייתה לנו מריבה הרבה יותר גדולה בהמשך, אבל זאת באמת הייתה אחת המריבות שלנו. בכל אופן, כמה שנים אחרי זה, בשנת 2012, גביע דייביס, מעמד גדול ביפן, אני נפצעתי באמצע משחק, לא יכולתי לשחק, באתי ליוני, יוני, תקשיב, אני לא יכול לשחק. לא יכול לשחק, או שאני פורש או שעושים פה משהו, ויש דברים שאפשר לעשות. יוני ידע את זה כמובן, נערכנו בצורה אחרת, עשינו דברים טקטיים שאפשר לעשות. תמיד חשוב לשים את האינפורמציה הזאת שיש איזה קשר כזה באיזה צוות או משהו, תמיד על השולחן הכל, הרבה יותר קל תפקד. אחד הדברים שבקשר הזה של הצוות, כל אחד יש לו, כל אחד יש לו את האופי שלו, כל אחד מביא משהו לשולחן, כל אחד, עכשיו אני תמיד אומר, אני מביא את האנרגיות, אני מביא את השגעת, אני מביא את המוטיבציה, את המורל, אני אחראי לקום כל בוקר, להקים אותנו, לבוא, להתאמן, זה אני אחראי על הדבר הזה, על האנרגיות, להניע את הצוות הזה. יש משהו שאני תמיד אומר, יש ילדים תמיד, אני אוהב להגיד את זה יותר לילדים, שיש משהו שאסור לוותר עליו, על העמוד שדרה שלך, על האופי שלך, שמי שאתה, אל תוותר. אם אתה מאמין שהאופי הזה יביא אותך לאן שהוא יביא אותך, לרמות הכי גבוהות או לאן שאתה חושב, אל תוותר על זה, אפילו אם אנשים אומרים לך ככה או ככה, אני תמיד אומר, תשאר עם העמוד שדרה שלך, אם זה האופי שלך, תלך איתו ותאמין בו. לצורך העניין, מה שב-2000, מאמנים גדולים ושחקני נבחרת, המון אנשים בטניס הישראלי, היו אומרים לשחקנים, לשחקנים המובילים, תתרחקו מאנדי, תלכו מאנדי, אנדי הוא ידרדר אתכם, אנדי ליצן, אנדי לא, ואנדי לא, וזה, תתרחקו מאנדי. עכשיו נכון, אני ליצן, אני מחוץ למגרש, אני מת על חוש הומור, אני מאמין בזה מאוד. כזה אני, כשאני על המגרש, אני מקצוען מספר אחת בעולם. אני עולה ואני טורף את המגרש, אני מאוד אוהב את האימונים, אני מאוד אוהב את מה שאני עושה. אני עושה את השעתיים, שלוש, ארבע, כמה שאני על המגרש, אני עושה את זה בצורה הכי טובה שיש. כשאני יורד מהמגרש, אני חושב שמותר לעשות הכל, וצחוקים ושטויות, ואני אחד כזה שטוטני. אמרו, תתחקו מאנדי, תחקו מאנדי, מה אנדי? אחרי שהצלחתי ב-2003, פתאום ווימבלדון, כולם אמרו, תתחברו לאנדי, אנדי זה אנרגיות, אנדי זה טוב, אנדי יביא לכם, אנדי יביא לכם, פתאום אנדי נהיה טוב, וזה מאמני נבחר ושחקן. כל אחד צריך לשמור באמת על העמוד שדרה הזה ולא להשתנות. יוני מביא את הקטע הטקטי, יוני מאוד טקטיקן, יוני אחראי על כל הצוות, אמרתי לכם, יש לנו צוות מאוד גדול. זה נראה שזה אני ויוני, אבל זה צוות שעובד, זה צוות שמקריב המון בשביל שאנחנו נצליח בסוף היום. כשאתם רואים את הכוכבים הגדולים מצליחים, לא משנה אם זה זמר, לא משנה מי, זה כל ספורטאי, כל זמר, כל אומן, יש צוות מאוד גדול מאחוריו, שמוותר על המון דברים, המון חלומות שלהם, בשביל אנחנו נגשים את החלומות שלנו. יוני מנהל את כל האופרציה הזאת, את הסוכני נסיעות, את כל הדברים, כל אחד יש לו תפקיד שלו. כמובן שאנחנו לא ראש קטן, וכאילו אם אני על האנרגיות, אז יוני כאילו לא קם בבוקר, וכאילו אני מוציא אותו מהמיטה, ואותו דבר הפוך, אם יוני טקטיקה, אז אני לא צריך לדעת איך שחקים טניס, כי יוני דואג לטקטיקה ולדברים ולאופרציה. אז כל אחד יודעים לעשות את ההתאמות מתי שצריך, כל אחד נכנס לתפקיד של השני. אחד הדוגמאות לזה, שאחד נכנס לתפקיד של השני, זה ב-2005 שחקנו רולאן גארוס. רולאן גארוס, עוד פעם, אחת מהתחרות, ארבע התחרות הכי גדולות בעולם. אתם יודעים מה זה רולאן גארוס? אני אומר כאילו ווימבלדון, רולאן גארוס. הרוב יודע? אז חמר, זה על חמר בפריז. אז לא, חמר. הרולאן גארוס זה על חמר, תחרות מאוד גדולה, אליפות העולם, היא בדיוק מתקיימת עוד כמה שבועות. יום לפני המשחק אנחנו בטירוף, אנחנו עולים, אני עם האנרגיות, עם השטויות שלי, עושה את הכיף שלנו על המגרש, יוני מכין אותנו, אנדי מחר, אנחנו משחקים נגד אלה. יש משחק חשוב, אנחנו הכל אימון מושלם, הכל פרפקט, כמו שצריך להיות. אנרגיה טובה לקראת תחרות, יורדים מהמגרש אחרי אימון מצוין. אנחנו יורדים מהמגרש וחבר בא לוקח אותי ואומר לי שאבא שלי נפטר, אבא שלי קיבל התקף לב. באותה שנייה אני מאבד את האנרגיות, כמובן, יוני סוחב אותי, לוקח אותי, מרים אותי, לוקח אותי למלון, חוזר לארץ, יושב שבעה שבוע עכשיו,
כשאני יושב בארץ שבוע, הם מפטרים על רולאן גארוס כמובן, זו תקופה קשה, תקופה קשה, ומן הסתם אני היום עומד פה כנראה בגלל אבא שלי, הוא כל יום היה לוקח אותי לטניס, בן אדם שמאוד השפיע על, על הקריירה שלי. יוני נכנס לנעליים, לתפקיד שלי, כי אני אסור לי עכשיו, אני, הדבר הראשון שאני רוצה לעשות זה לברוח, להתנתק, לא בא לי עכשיו לשחק טניס, כאילו אני בדם. יוני נכנס לנעליים שלי, מקים אותי בבוקר, לוקח אותי, מראה לי כמה זה חשוב עכשיו להמשיך, שבוע אחרי רולאן גארוס יש תחרות דשא ואחרי זה ווימבלדון. אמרתי לכם, הסבב הזה הוא מאוד טוב, אני, כל שבוע יש תחרות, כל שבוע יש עוד משהו, אתה משחק על הרבה כסף, על מעמד, על דירוג, אתה משחק על המון דברים, אתה לא צריך שבועיים, שלושה בסבב, אתה תרד, ואחרי זה לבנות את עצמך ייקח המון המון זמן. אין לנו את הפריבילגיה עכשיו לנוח או לעשות את זה, יוני נכנס לתפקיד הזה, מורציא אותי עם המון המון אנרגיה, כל בוקר, בוא נקום, בוא זה. כמובן שאם יוני קם, איזו שיחה לא טובה עם אשתו, אני נכנס לקטע הטקטי וכן הלאה, כל אחד יודע את המקום שלו בצמד הזה, ומשלימים אחד את השני. אחד הדברים שאני מאוד מאוד אוהב בספורט הזה, שאני חושב ש... אופה, רגע, שנייה, קפצתי, רגע, אל תסתכלו. רגע. אחד הדברים שאני מאוד אוהב בספורט הזה, בכלל בחיים, שמאוד משליך אליי לחיים שאני עכשיו עושה. בספורט שיש המון המון אתגרים, כל שבוע יש אתגר, כל שבוע תחרות חדשה, כל שבוע שאתה משחק, אתה רוצה לבוא ולזכות בתואר, בתחרות גדולה. עכשיו, יש המון תחרות, 30 תחרות בשנה. אי אפשר לזכות בכל התחרות. אף שחקן בעולם לא זוכה בכל התחרות בשנה. אף שחקן בעולם, לא ג'וקוביץ', לא פדר, לא אף שחקן שאתם מכירים יכול לזכות ב-30 תחרות שהוא משחק. השחקנים הטובים ביותר שחקים, זוכים ב-4-5 תחרות. זה מה שהם זוכים. זה אומר שכל שבוע כמעט הם מפסידים. כל שבוע הם נכשלים באיזשהו מקום כאן או אחר, בסיבוב הראשון, שני, חצי, גמר, רבע, אבל מפסידים. זה ככה, זה פשוט יוצא. הממה, יש לנו, לשחקני טניס, יש מטרה אחת גדולה. יש מטרה אחת. מתחילים בינואר, יש לנו מטרה אחת, מאסטרס. אמרתי לכם בתחילת ה... סליחה, יש מאסטרס, המאסטרס של 8 הגדולים בלונדון. אם אנחנו מגיעים למאסטרס, זה אומר שהייתה לנו שנה מדהימה, שנה טובה, שנה שהצלחנו. לא משנה אם הפסדנו, כמה הפסדנו, הגענו למאסטרס, כנראה שהצלחנו. בכל ההפסדים האלה הצלחנו. אז זו המטרה הגדולה שלנו, לשם אנחנו מכוונים, לשם אנחנו רוצים להגיע. וכל התחרות הגדולות באמצע, שכל התחרות הגדולות, ווימבלדון, רולאן גארוס, כל התחרות שאנחנו משחקים, תחרות גדולות, הם רק אמצעי כדי להגיע לשם, למטרה הזאת. אם הגענו לשם, עכשיו אנחנו צריכים לדעת איך אנחנו קמים מהפסדים. קשים. ההבדל בין השחקנים, דרך אגב, הטובים והמצוינים, זה איך הם קמים מהיום שאחרי הפסד גדול. איך אתה קם עם אנרגיה בבוקר אחרי שאתה מפסיד איזה משחק, שיש לך ציפיות ורצית להצליח באיזו תחרות גדולה, אתה קם בבוקר, מרים את עצמך את האנרגיות, ובא ועושה אימון מעולה. לא אימון טוב, אתה שם וי על האימון, אימון מעולה, אתה מוציא את האנרגיות האלה. למה אתה עושה את זה? השחקנים הטובים יש להם את המטרה הגדולה הזאת, המאסטרס, אלה שמאמינים בעצמם. יש כאלה שלא מאמינים בעצמם שיכולים להגיע לשם. יש הרבה שחקנים טניס שלא מאמינים שיכולים להגיע לאיזה מטרה כזאת. יש להם מטרות כאלה קטנות כאלה, ואז הם מפסידים, אז הם מתבאסים. עכשיו אני מדבר על ספורטאים, יש הרבה ספורטאים שנעלמים לתקופות ארוכות. עכשיו אני אספר לכם, באולימפיאדה ב-2008, היה בביג'ין, אולימפיאדה ב-2008, שנת 2008 הייתה השנה הכי טובה שלי ושל יוני, שנה הכי טובה שלנו. זכינו באליפות אוסטרליה פתוחה, אליפות אוסטרליה פתוחה, זה אחד מארבע גרנדסלמים, זה הייתה תחרות בשבילנו כאילו וואו, כחול לבן, גרנדסלם כחול לבן שלי ושל יוני, מספר אחד בעולם היינו, במשך חצי שנה מספר אחד בעולם, מובילים את הדירוג העולמי. אחרי חצי שנה עקפו אותנו אחים בריין, לא יודע אם מישהו מכיר פה, אחים בריין זה צמד תאומים, שמאלי, ימני, מפלצות, 10 שנים מספר אחד בעולם. אבל שנה אולימפית, אנחנו מספר אחד בעולם במשך חצי שנה עד שהם עוקפים אותנו, מגיעים לאולימפיאדה, איזו שנה אולימפית, הוועד האולימפי העיף עלינו כל כך הרבה כסף על, על מאמנים ועל פיזיותרפיסט, מה שאתם רוצים, הם היו בטוחים, הם ידעו שאנחנו נביא מדליה. זו לא הייתה שאלה אם נביא מדליה, זו הייתה שאלה איזה צבע של מדליה. זה, הם ידעו שנביא מדליה, הם שמו את הכל, היינו אחד מהשלושה המועמדים להביא מדליה ב, מהישראלים, ואנחנו ככה יוצאים לאולימפיאדה. עכשיו, רק שתבינו, אולימפיאדה זה אירוע ספורט שאני לא יכול לתאר אותו, באמת אני לא יכול לתאר אותו, כי זה במילים, לוקחים כפר אולימפי ענק, כל האזריאלי הזה שפה זה כפול 100. זה כפר אולימפי ענק, מלא ביטנים כאלה, מלא צבעים, נגיד, הם עוברים דרך הביטן של ארצות הברית, מלא דגלים ושירים, עוברים דרך זה של ברזיל, סמבה, וכולם רוקדים בחוץ, מטורף, כמה צבעוני. אצלנו אתם עוברים דרך אגב, אין דגלים, יש רגליים מתחות. ככה יודעים שזה אצלנו ישראל. אסור לנו, כאילו, שלא יזהו. מלא גליים מתחות. זה אירוע ספורט ענק, זה החדר אוכל פה, זה בגודל, כאילו, של כל האזריאלי פה ביחד. זה חדר אוכל ענק, להכיל 15,000 ספורטאים הכי טובים. אני יושב בארוחת ערב, יושב לידי קובי בריינט, יושב לידך ואתה מדבר איתו על כל מיני שטויות, ומייקל פלפס יום למחרה, הספורטאים הכי גדולים בעולם, יושבים ומדברים. יש קטע באולימפיאדה שנותנים לנו פינים כאלה קטנים, פינים זה סיכות כאלה, ששמים לך סיכות ככה בזה, ונותנים לכל ספורטאי 50 סיכות כאלה, פינים קטנים,
ויש קטע כזה בסוף היום כזה שאתה מסיים את כל השטויות שלך, את האימונים הזה, אתה מגיע לחדר ואתה כזה עם החבר'ה שלך, אתה, בוא נה, קיבלתי מהסורי, קיבלתי מהירדני, קיבלתי, וכולם מחליפים אחד עם השני. אנחנו הולכים בטקס פתיחה שיש כל השחקנים, מקום אחד. אנחנו עולים ליד הדרימטים, אני נעמד ליד טים דנקן, מישהו מכיר פה טים דנקן? כדורסלן, אגדת כדורסל, הוא מגיע בערך כפול ארבע מהתיקה אותי, ככה. ענק, אני עומד לידו כאילו מפלץ כזה, ואני בא אליו כזה, אני אומר לו, היי טים, would you like to exchange pins? והוא מסתכל כזה. עכשיו אמיתי, הוא בא לגמרי. אז אלה קצת חוויות מהאולימפיאדה, לא נעימה, לא. מספר האולימפיאדה, אירוע ספורט ענק, אירוע ספורט שבאמת המון ציפיות, אנחנו מגיעים לסיבוב הראשון, ועד אולימפי, כולם, חברים, משפחה, מגיעים לסיבוב הראשון, ואנחנו מפסידים בסיבוב הראשון. מפסידים בסיבוב הראשון באולימפיאדה. אחרי שאנחנו מפסידים, אנחנו צריכים להיכנס מדלת כזאת, עם כפול שתיים מהגודל של החדר פה, וכפול שתיים עיתונאים מכמה כמות אנשים שיש פה. באותה שנייה כמובן אני רוצה שהאדמה תיפתח, להיכנס, להיעלם שנייה. יום למחרת כמובן יהיה כתוב כותרת כיפה כזאת, יכזבו או איזה משהו כזה בסגנון. והדבר ראשון, המון ספורטאים, מה שהם עושים, ספורטאים אולימפיים, תקראו, תראו, לא יודע אם שמעתם, מכירים, הם נעלמים, לוקחים שנה חופש בתאילנד, לוקחים שנה באיפשהו, בקוסטריקה, המון נעלמים, כי קשה מאוד להתמודד עם האכזבה הזאת, עם הציפייה שכל כך רצית להביא, אין בן אדם אחד בעולם, תחפשו בכל העולם בן אדם אחד שרצה להביא מדליה יותר ממני, לא תמצאו, אין. רציתי להביא מדליה, עשיתי הכל נכון בשביל להביא מדליה, השקעתי, נתתי 120%, לא הבאנו מדליה. אין לנו את הפריבילגיה עכשיו להיעלם, אין לנו את הפריבילגיה הזאת להגיד, טוב, לא בא לי עכשיו לקום יום למחרת לאימון, כי שבוע אחרי זה יש לי US Open, US Open אליפות העולם, אחרי זה יש לי גביע דייביס, גביע דייביס, תכף אני אגע בזה, דבר מאוד מאוד חשוב לי, עם הנבחרת, דבר ש... אלה הזיכרונות הכי גדולים שלי, גביע דייביס. אחרי גביע דייביס יש לי את המאסטרס בלונדון, יש לנו מאסטרס שאנחנו רוצים להגיע אליו, אז המטרה הגדולה הזאת, אסור לנו לשבת ולנוח, צריך לקום יום למחרת עם האנרגיות האלה ולקום. אז זה משהו שאני מאוד מאוד אוהב בספורט הזה, כל שבוע אתה יכול לבוא ולהצליח מחדש. אז גם את התמונה הזאת, אתם מכירים את השחקן ההוא? אני לא יודע. אתם מכירים את... זה באפריקה כמובן, זה שחקן יותר אלמוני. שם פדר, מי שלא מכיר, מכירה. שמעת? אתה מכיר את פדר? לא, שמעתי שאמרת, למדתי איתו ביחד. יש לך מטה, סלח. לא הבנתי איך הוא... עוד ראיתי נגיד שמה. סושה. בכל אופן, אני, זה ספורט שאנחנו ביחד, עובדים ביחד, וכל אחד באים, ובסוף אנחנו רוצים לעבוד באמת בתור צוות על המדבר, אבל יש את המחויבות האישית של כל אחד מאיתנו, כל אחד צריך לבוא, להיות מקצוען, לדעת כמה הוא צריך לאכול, מה הוא צריך לשאול, מה הוא צריך לעשות כדי לבוא, מבחינה מנטלית, מה הוא צריך כדי להכין את עצמו הכי טוב למגרש, כל אחד קודם כל דואג לעצמו, לפני שאנחנו דואגים לה ביחד, לעבוד בתור צוות. אני צריך לבוא לדאוג, אני דואג לעצמו, אני דואג לעצמי הכי טוב שאפשר, לבוא, לתת את התצוגה הכי טובה שאפשר, קודם כל אני. תודה. עכשיו, לפעמים אתה נכנס לאיזשהו בלוק, מרוב, כאילו שאתה מכין את עצמך ואתה עושה את הדברים, אתה נכנס לאיזשהו בלוק כזה מנטל עם עצמך, ואז הסיטואציה הזאת היא טובה שיש לך איזה מישהו לדבר איתו, תמיד איזה מישהו שמשחרר אותך. שמתי פה את התמונה, כי באולימפיאת 2012, היה לנו פה משחק סיבוב שני נגד פדר ונגד וברינקה. הם זכו באולימפיאדת זהב, שנה באולימפיאדה קודמת. אנחנו נפגשים איתם סיבוב שני, משחק מאוד מאוד מרגש, רבע שעה לפני המשחק, אנחנו הולכים לחדר חימום, משחקנו בווימבלדון, במתחם של ווימבלדון. אנחנו רבע שעה לפני המשחק נגדם, אנחנו עושים חימום, אני ויוני, ומפוקסים, ויוני אתה זוכר, מדבר טקטיקה, אנחנו מתקיפים לו את הבקן ואת הפורן, ועושים ככה, ועושים, וממש מכינים את עצמנו כמו לפני, כל משחק מאוד רציני, מאוד מוכנים, ואז אני מקבל פתאום, רבע שעה לפני המשחק, אני מקבל כזה תפיחה כזה לשכם, עושה לי וואטסאפ אנדי. מסתכל ככה ואני רואה פדר, עושה לי וואטסאפ אנדי. עכשיו אני, יש לי שתי אופציות, אני יכול לבוא לדבר את טקטיקה עם יוני, אני יכול ללכת לסמול טוק עם פדר, כמובן שאני הולך לדבר עם פדר. אנחנו הולכים לדבר עם פדר, אני מדבר עם פדר כזה קצת צחוקים, אתה זוכר ווימבלדון 98, שחקנו אחד נגד השני, אני אומר לו, אני בטח זוכר. בווימבלדון 98 בנוער הוא ניצח אותי בגמר בווימבלדון, ואנחנו מתחילים להתקשקש, אנחנו מכירים המון המון שנים, מתחילים להתקשקש ומתחילים לדבר ולצחוק בכדורגל, רבע שעה לפני המשחק, אולימפיאדה סיבוב שני, חמש דקות לפני המשחק מקריאים בשם שלנו לבוא לחדר שם המחנה, פדר מסתובב, הולך למראה שם, ככה שם את הבנדנה שלו, וכאילו פתאום וואו, כאילו, שנייה, לפני שנייה את כדורגל שחקנו, צחקנו כאילו, אז מה אולימפיאדה? אנחנו מקרים לנו את השם שלנו ואנחנו יוצאים למגרש, אלפים אחרינו הולכים למגרש המרכזי ששחקנו שם, אחד המגרשים שם
והולכים אחרינו, אלפים, אלפים הולכים, כולם מבקש ממני חתימות, סתם, זה מפדר, מה? אלפים אחרינו, באים, נכנסים למגרש, ואני אומר, עכשיו אני נותן תופעת חיי, אני נותן עכשיו את ההופעה, לא ישכחו אותה בחיים, לא ישכחו אותה, ואני עולה למגרש באמת, ואני עושה הכל, אני עושה הכל על המגרש, חוץ מלפגוע באמצע של המחבט, הכל עשיתי, פגעתי בכל מקום, אהבתי על המגרש, עשיתי, זה פשוט מביך, כי נכנסתי לאיזשהו בלוק מנטלי, אמרתי, אני עכשיו הסופרסטאר, אני עשיתי למשחק, יוני אותו דבר, מנסה לעשות, שנינו כל אחד בעולם שלו, לא מצליחים לצאת להשתחרר מהאני שלי ככה, מהרגע הזה שאני עכשיו רוצה להביא את הופעת חיי. כל אחד מכונס בעצמו, מפסידים מערכה ראשונה, מביך, 6-1. אנחנו הולכים לכיוון הספסל, אני רואה כבר את כל העיתונאים ככה, ככה, עדיין כזה ככה, משמשכים אותם, ואמרו, אנחנו נכתוב להם מחרת. 6-1, מביך, זה לא ה-6-1, זה איך שהפסדנו את המערכה הראשונה. מתחילים, יושבים ככה בספסל, אני זוכר את זה ככה, אנחנו יושבים 2 דקות יש לנו עכשיו. דקה ראשונה אף אחד לא מוציא, מילה אחרי דקה אני בא ליוני, אומר לו, מה אומר אחי? הוא אומר לי, ככה הוא מתפלא כזה שהוא בבלוק עם עצמו, הוא מתפלא שאני מדבר איתו. הוא אומר לי, תשמע, אנדי, אחי, אני רואה את הכדור 3 פעמים. ואני אומר לו, המצב שלך טוב כי אני לא רואה אותו בכלל. וככה אני אומר, ואיך אתם צוחקים, גם אנחנו צוחקים. ואנחנו ככה, פתאום משהו משתחרר, פתאום משהו נכנס פה בשנינו, מתחילים לדבר, וכל הטקטיקה שדיברנו לפני זה, ופתאום בוא נחזור לבייבי סטפס, בוא נחזור צעד צעד, לדברים הכי בסיסיים שאפשר לעשות, משתוללים פה, וככה אנחנו מתקשרים, דבר ראשון בוא נפגע באמצע של המחבט, בוא נראה מה יקרה, אחרי זה בוא נעביר את הצד השני, אולי הוא יחטיא, איזה בוא נראה, ננסה. וככה מתחילים ממש בייבי סטפס, לאט לאט, הדברים הכי הכי פשוטים, סימפל, אנחנו הולכים ככה, רוצים למשחק. לוקחים משחקון ועוד אחד ועוד אחד, לוקחים את המערכה השנייה ובסוף אנחנו גם נצחים את המשחק, אחד הניצחונות הגדולים שלנו בקריירה, באמת, פדר, ואבריקה, באולימפיאדה, בסוף לא הבאנו מדליה, נכון, יצאנו לבריינים, אבל בהחלט אחת החוויות הגדולות שלנו והמשחקים הגדולים שלנו בקריירה. עכשיו נבחרת, כשאני מדבר על נבחרת תמיד אני מתרגש, זה אחד המקומות שבאמת יש משהו בנבחרת בישראל, בישראליות, לא יודע אתם רואים, פעם יצא לכם להיות בדייביס או שראיתם בטלוויזיה, שמישהו ישראלי, כל נבחרת ישראל דרך אגב, יש משהו בישראליות שאני לא יודע להסביר אותו במילים. ראיתי נגיד לפני חודש, סליחה חודש בינואר, לפני 4 חודשים, דודי סלע שחק באליפות אוסטרליה הפתוחה, ניצח את המשחק שלו סיבוב שני במגרש צדדי בכלל, לא קשור למקומות שאיפה שיש קהל, אחרי המשחק 200 ישראלים ככה עם דגלים כזה, בלי שום דבר, הכל כזה ספונטני, שרו לו את התקווה. עכשיו אני יושב בבית, אני רואה את זה, לא יודע, זה משהו מרגש. אף פעם בחיים שלי לא ראיתי שעשו את זה לפדר, לנדל, לג'וקוביץ', בחיים הקהל לא בא, נעמד ושר לו את ההמנון, לאף שחקן בעולם. יש משהו מאוד מאוד חזק בקהל הישראלי, בפטריוטיות הזאת, ובגלל זה תמיד כיף שחק בנבחרת. עכשיו, הנבחרת הזאת, לפני שאנחנו נכנסנו לנבחרת, אני ויוני, נבחרת ישראל בטניס, הנבחרת הייתה מאוד מפולגת. הנבחרת הזאת הייתה נבחרת של כוכב, 2, בתקופות שהטניס הכי טובות שלה, ב-80 הייתה נבחרת של בן אדם אחד, הוא קבע, הוא קיבל הכי הרבה כסף, הוא קיבל את המסעדות, הוא היה הולך למסעדות אחרות, היה מתאמן בזמנים אחרים. המספר 3 ו-4 בכלל לא היו רלוונטיים לנבחרת, בכלל לא ספרו אותם, היו כמו נערי מים או לא יודע, הפנאים של הנבחרת. זה היה פשוט הבדלי מעמדות מטורפים, אני נכנסתי לנבחרת בשנת 2000, זה היה אותו דבר. אפילו שהיו חברים שלי שם, הם קיבלו הרבה יותר כסף, אנחנו לא היינו רלוונטיים, בכלל אף אחד לא ספר אותנו, לא החשיבו אותנו, לא שחקנו את המשחקים, הייתה נבחרת מאוד מפולגת, מאוד מאוד לא טובה. הם קיבלו את החבר'ה הצעירים, שאני קיבלו אותי לנבחרת, קיבלו אותי בצורה לא טובה יחסית. קיבלו אותי ושמו, נתנו לי להרגיש שאני כאילו, הם עושים לי טובה שאני בנבחרת. ככה נתנו לי להרגיש, הם כאילו עשו לי, אני כאן, אתה צריך להגיד תודה, צריך שלם בשביל להיות בנבחרת. וזה נכון. כשב-2003, אמרתי לכם מקודם, 5,000 איש באו לראות אותנו, 5,000 איש. 5,000 איש באים לראות אותנו, זה כוח, זה המון כוח. אנשים שלמים כרטיס לראות טק דיוויוני, ליחידים באו לראות 2,000 איש, לזוגות 5,000. זה לא היה דבר כזה, זה תקדים במדינה פה, מה שהיה. אנשים באים, התקשורת בא לסקר את הנבחרת בגללי ובגליוני, היה לנו המון המון כוח. את הכוח הזה יכולנו לקחת למקום שלנו, להגיד להם, טוב חבר'ה, הנבחרת עכשיו שלנו, אנחנו לוקחים את הכסף, אנחנו עושים, אנחנו, ואנחנו ואתם עכשיו בצד, נבחרת של אנדי ויוני, אנחנו הולכים למסעדות אחרות, אנחנו נעשה, נשען במלון, ואתם לא תשנו במלון, תשנו בבית. יכולנו לעשות המון המון דברים, עשינו בדיוק את ההפך. ייחדנו את הנבחרת, עשינו את המון שוויוני, team, אתם יודעים מה זה team באנגלית, T-E-A-M, together everybody achieve more. ואני מאמין בזה מאוד, אני מאמין בזה, תחשבו שנייה, T-E-A-M, זה פה כזה באנגלית. אז אני מאוד מאמין בזה, בכוח ביחד שהנבחרת הזאת, השוויוניות הזאת, בלי אגו, שמנו את האגו בצד, נבחרת של בלי אגו, אנחנו מקבלים את הצעירים, יש פה חבר'ה צעירים שאתם רואים פה בתמונה, ויינטופ ודודי, וזה בן 17, פתאל.
אנחנו מקבלים אותם, לוקחים אותם לנבחרת, באמת, כאילו הם הלידרים. כשדודי נכנס לנבחרת, ככה, אתה מוביל את הנבחרת, אתה מקבל את אותו כסף, אותו יחד, והפקנו מהם הרבה הרבה יותר ממה שאם היינו מקטינים אותם ואומרים להם, לא, לא, תזוז, ועכשיו אנחנו, זה נבחרת שאנחנו עכשיו שולטים בה. אז אני מאוד מאמין בזה. עכשיו, כשאני מדבר על נבחרת, זה המקום שאני צריך לעמוד בו ולהתמודד עם הכי הרבה לחץ. גם אני וגם יוני, זה המקום, היינו בכל המעמדות, באמת, בגרנצלם, בתחרות גדולות, בגמר, זה המקום שאנחנו צריכים להתמודד עם הכי הרבה לחץ. פה בארץ אנחנו נחשבים לתור הבנקר הבטוח של הנבחרת, הנקודה הבטוחה, כבר זה בטוח. הפסדנו משחק אחד בשנת 2005, לאנדי מארי, מי שמכיר, שחקן אחד הטובים בעולם, יום למחרת בעיתון, לוזרים. ככה, בגדול כזה, ידיעות אחרונות. אמרתי, נפתח את העיתון, אולי כדורגל, פתחתי, יחזבו. לא פתחתי לעמוד השלישי. עכשיו, זה כיף גם אמא שלי, כי היא מטלפנת בבוקר, כיף לה כזה, הבן שלה יחזב כזה, זה כיף לה לקרוא את זה. גאווה. אז אסור לנו להפסיד משחקים בארץ, זה אסור, פשוט אסור. וזה בסדר, כי יצרנו איזה רף ציפיות, ולשם אנחנו שואפים להיות הכי טובים בעולם, ושם אנחנו רוצים ליצור את הרף הזה, זה בסדר, אבל צריך להתמודד עם הלחץ הזה. ואיך מתמודדים עם הלחץ הזה? אז אנחנו פה בשנת 2009, שחקנו משחק נגד נבחרת רוסיה. רבע גמר נגד נבחרת רוסיה, ביד אליהו, היום זה נוקיה, נכון? יש כאלה שאולי זוכרים את זה. הייתם? וואה. אז יפה. אז אנחנו משחקים נגד נבחרת רוסיה. נבחרת רוסיה זאת מעצמה טניס, המעצמה אחת הכי גדולות בטניס בעולם. הם זכו במפעל הזה, בנבחרות, במונדיאל של הטניס, הם זכו עשרות פעמים, הם זכו מלא מלא פעמים. אנחנו מתמודדים נגד נבחרת של כוכבים, סאפין, והמון שחקנים שהם הרבה יותר טובים מאיתנו. על הנייר הם לא רואים אותנו. רבע גמר, גביע דייוויס עד אז, שתבינו מי ש... זה היה ההישג הכי גדול של הנבחרת עד אז. עמוס מנזוב בשנת 87, זה היה הישג, פעם אחת הם הגיעו לרבע גמר, הנבחרת שלו, ומאז לא הגיעו. 2009, הגענו עוד פעם לרבע גמר, בנוקיה אנחנו משחקים. ביום הראשון, דודי סלע והראל לוי, מנצחים שני משחקים. מנצחים שני משחקים, תקשיבו, אנחנו יושבים בספסל, אנחנו כאילו, זה סנסציה, לא, אנחנו, במקרה הכי טוב ראינו שאולי יהיה 1-1 אחרי היום הראשון. גביע דייוויס צריך 5 משחקים, אנחנו משחקים, צריך לנצח 3 משחקים מתוך 5. ביום הראשון אנחנו מובילים 2-0. עכשיו אני יושב בספסל עם יוני כזה מעודדים, אנחנו שומעים את כל האנשים מאחורה, כבר משפחה, חברים, יש, ניצחנו, עברנו את רוסיה, כבר היה ברור כאילו, אפילו שעוד לא שחקנו אנדי ויוני, אנחנו בטוח ננצח, וככה אנחנו צריכים, הולכים למלון עם הלחץ הזה, שכאילו אסור להפסיד, ברור, כבר כדאי, דודי סלע והראל לוי ניצחו, הם עשו את הבלתי יאומן, אז איך אנחנו נפסיד? והולכים ככה למלון, הולך לחדר בלילה, שוכב כזה, מסתכל עם עצמי במלון, לא מצליח לישון, לא מצליח להעביר את הלילה. חושב מחשבות, מה יקרה אם אני אפסיד, אני רוצה להיעלם, לברוח, מה אני אעשה, כאילו איך אני יכול להפסיד? ולמחרת, לא רק בעיתונים, בטלוויזיה, הכל, כאילו ירשו. וגם מחשבות טובות טובות בראש, מחשבות כאילו טובות. איפה אני אחגוג, איזה שמפניות אני אפתח, דיברתי עם חבר שלי מהקלרה, אני אדבר איתה, מלא דברים כאילו של מחשבות כאלה גם שקופצות לך לראש, גם כאילו טובות. אני יש לי איזה טריק אחד שאני קורא לדברים כאלה, לפני כל מקום שאני עושה, גם היום, יש איזה מה שאני עושה, דמיון מודרך. אני בלילה שוכב ככה, מסתכל, מדמיין סיטואציות, אני מדמיין סיטואציות של גמר גרנצלם, איך אני הולך לשחק, גמרים של תחרויות, איך אני הולך לדבר בטקס שאחרי תחרויות, מה אני הולך לעשות בסיטואציות ספציפיות, ארבע לכל יתרון, איך אני הולך להגיש את הנקודה הבאה, ממש מכין את עצמי, עושה דמיון מודרך כזה בלילה, חושב, שוכב עם עיניים עצומות ומדמיין סיטואציות של המשחק, זה עוזר לי. אחרי זה שאני מגיע לסיטואציה במשחק, אני כבר די מורגל מבחינה מנטלית. ברוב הפעמים זה עוזר. קמים בבוקר של המשחק, הכל נעים, הכל רגוע, הכל כיף, 2-0, ישראל מובילה, הולכים לאולם נוקיה, היום מנור המבטחים, הולכים לאולם, אין בן אדם שם, 11,000 איש, אין בן אדם. אני ויוני מקים, נעים לנו, כיף לנו, ממש, כאילו אין כלום, שום לחץ, כלום. יורדים לחדר הלבשה, רבע שעה לפני המשחק. אני ויוני מדברים, פוקוס, מה אנחנו הולכים לעשות, איך אנחנו הולכים לצאת, בייבי סטפס, אתה זוכר את הדברים שלנו, טקטיקה, יוצאים למשחק, ואנחנו זוכים במערכה הראשונה מאוד מפוקסים, די בקלות, זוכים במערכה השנייה מאוד בקלות, במערכה השלישית אנחנו שוברים אותם, אנחנו מובילים 5-4, ואני מגיש למשחק, 2-0 במערכות, מערכה שלישית, אני מגיש 5-4 למשחק, אני עומד על הקו, אני זוכר את הרגע הזה, כאילו, אני עומד על הקו, 5-4, אני בא להגיש בשלישי, הכל הולך סמוד, הכל הולך כיף, הכל מושלם. אני בא להגיש, ופתאום, איך שאני בא לזרוק לכדור, קופצות לי פה מחשבות. אני אומר, בוא, אנחנו נוציא את השמפניות מהאיפה שהכבנו אותם לעין הרע. אני אומר, דיברתי עם ההוא מהקלר, אני אסגור אותו ב-10 או ב-12, הקהל יקפוץ למגרש, ירים אותי על הכתפיים או לא. כאלה כל מיני דברים שעולים לי בראש, פתאום לא יודע מאיפה הם באו, אבל הם קפצו כזה מההתרגשות. אני בא לזרוק את הכדור, אני בא לזרוק את הכדור, בדרך כלל בטניס זורקים אותו לכאן, אני בא לזרוק אותו והוא עף לי למישהו בקהל. ואני כאילו, זה היה מביך. נשברתי 5 לכל, הפסדנו את המערכה השלישית.
נפתחנו את המערכה הרביעית, והלכנו לאיזה מערבולת שאיבדנו שליטה, עשינו טיימאוט, ירדנו לחדר הלבשה, יוני, מה קורה אחי, מה, בוא נחזור לבייביס, בוא נחזור לאיך שדיברנו, התחלנו לשחק בהתחלה, 11,000 איש פה באו לראות, בוא ניתן את האופן, יוצאים למגרש, 1-1, 2-2, 4-4, עד שאנחנו מגיעים לרגע הזה. שאלו אותי עכשיו, שפרשתי, מה הרגע הכי גדול בקריירה? זה עכשיו מה שראיתם היה הרגע הכי גדול בקריירה שלי, זה רגע בלתי נשכח, 11,000 איש, משפחה, חברים, כולם פה, אתה משחק בשביל ישראל, צועקים את השם שלך, זה הרגע הכי גדול. חבר'ה, תודה רבה, מקווה שנהנית, זה נהנית מישהו. שאלות, תשובות, מענות, בקשות, משהו, כל דבר, כאילו, זה הזמן. מה אתה עושה היום? היום אני מוביל איזה מוצר בסטארט-אפ, הלכתי כאילו לכיוון, חצי שנה אני עכשיו מפתח איזה, כן, מנכ"ל חברת סטארט-אפ, אנחנו מפתחים איזה מוצר שקשור לטניס. הסתובבתי המון בעולם, אני הסתובבתי 8 חודשים בשנה בחוץ לארץ, ראיתי שיש שתי בעיות לטניסאים חובבנים דווקא, שזה שוק מטורף. יש אחד שהם שוכרים תוצאה, רבים המון בשביל התוצאה, 35, מה פתאום, 15-30, מה פתאום, אני לקחתי, אתה לקחתי, מה פתאום, אני רבים המון על זה, ועוד בעיה שהם לא מוצאים שחקנים לשחק ברמה שלהם, משחקים עם 2-3 חבר'ה שנוח להם, ולא מכירים עוד שחקנים ברמה שלהם. אז פיתחתי איזה מוצר כזה, שעון, כזה ככה שאתה אמור לבוא, אני אהיה לי שעון, אתה אהיה לך שעון, מי שלוקח את הנקודה לוחץ על השעון, יש לנו אפליקציה בצד שמעבירה את הנקודות, זה הסקורבורד שלנו, וככה הלכתי לאיזה פרופסור, הבאתי פרופסור מהטכניון שהוא בונה לי שיטת דירוג, ואז האפליקציה תבוא ותמצא לך שחקן ברמה שלך, לא סתם שחקן כי משחק. אתה לא כיף לך לשחק עם מישהו שאתה מנצח אותו 6-0, או שאתה מפסיד לו 6-0. בא לך לשחק עם מישהו שיש פייט. איך אתה מגדיר רמה? דרך התוצאות, יש לנו תוצאות, אני ואתה עכשיו שחקנו, יש לנו תוצאה 6-4, הוא שחק איתו 6-2. יש תוצאה, יש מלא תוצאות באפליקציה, אין לי המון נתונים של תוצאות, והוא בונה לי עם כל התוצאות האלה שיטת דירוג כזאת של ה... אז זה כזה ככה סתם, בקטנה כזה. תודה. אז איך אני מגדיר כישרון ועבודה קשה? אני, יש את המשפט הזה שאני אוהב להגיד שעבודה קשה מנצחת כישרון, אלא אם הכישרון מחליט לעבוד קשה. אז אני שחקן, אם אתם רואים אותי, אני לא מהגבוהים בסבב, לא מהחזקים, לא מה... אנחנו מאוד בינוניים, אני שחקנו נגד מפלצות. באמת, הבריים כולם, איזנר, לא יודע אם אתם מכירים, זה שחקנים מפלצות, סרבים, הגשות, אני צריכים להתמודד איתם, וגם לרמות הכי גבוהות, אנחנו לא עם משהו. אחד הדברים שמבדילים אותי מהאחרים זה כאן הראש, הייתי ילד שבי, הייתי בן אדם, לא הייתי איזה כישרון גדול, בסדר, טיפה ביד צריך לדעת לשחק, כולם, את זה אתה לומד. יש פה משהו באופי, בדבר הזה, במנטליות, תמיד אני נראה חזק, תמיד אני נראה ש... גם כשאני מרגיש לא טוב, קמתי בבוקר לא טוב, לא מתלבש הבקים, לא פורן, לא תמיד אתה משחק טוב,
אבל תמיד אני חזק מנטלי, תמיד אני נראה כאילו שאני הולך לנצח, תמיד אני נראה, תמיד ככה, זה האופן. וזה משהו, אני לא יודע אם זה כישרון, כי אתה יודע, אני שחר פאר אומר שהיא לא כישרונית, וזה רק עבודה קשה, זה נכון, אבל יש כאן משהו בראש שזה גם כן איזה סוג של כישרון. צריך להיות כאילו כישרון מנטלי, אתה צריך להיות חזק מנטלי, היום הספורט הוא מאוד מנטלי, הספורט. אז מה שמבדיל את הקטע המנטלי הזה, אולי זה משהו כישרוני, אז אני לא יודע מה, אני אגיד לך מה, כישרון זה מאוד מאוד חשוב. כישרון מאוד מאוד חשוב, ואני חושב שזה בשילוב עם אופי, שגם האופי אני חושב שזה סוג של כישרון, כי אני בתור ילד קטן, שאמרתי, עזבתי את הבית, הייתי בן 14 בווינגייט, כיתה אחת, והיינו שם קבוצה של 8 שחקנים. אני היחידי שכאילו הלך ובסוף עשה קריירה, התפרנס מזה. כולנו היינו, הם היו יותר טובים, הם ניצחו אותי. היה משהו אחד שמגיל 14, אני זוכר את זה תמיד, המאמנים מדברים על זה כל הזמן. אחרי האימונים, היה נגמר האימון. היינו עושים שעתיים, שלוש אימון, היה נגמר האימון, הייתי נשאר 5 דקות אחרי האימון. תמיד 5 דקות הייתי נשאר לבוא ולהקות סרבים. הייתי נשאר 5 דקות, היום שאני היה עכשיו, החברים שלי, חברים טובים, היו צוחקים עליהם. מה אתה צריך? אתה מתחנף, אתה מתחנף. אז בסדר, הם ככה אמרו, אבל אני אמרתי שאני רוצה עוד 5 דקות. 5 דקות האלה, עוד יום ועוד יום ועוד יום, בסוף זה נהיה כבר שנה. זה לא נהיה 5 דקות, רק זה נהיה תהליך. עכשיו, זה היה משהו שאני היה לי באופי, זה היה משהו בבילטין שלי, שכאילו, תמיד רציתי עוד להתקדם וזה. אני לא יודע אם אפשר ללמד את זה או לא, כאילו, זה המון האהבה שיש לך והפאשן שיש לך למה שאתה עושה. אז זה שאלה ש... אתה צריך כישרון, ועבודה קשה זה סוג של כישרון, אני גם חושב, זה... אני לא חושב שכולם יכולים לעבוד קשה. אני חושב שזה... זה גם כן איזשהו סוג של... בדיוק. חירטטתי עכשיו איזה רבע שעה, וזה... אבל בסדר, ככה זה משהו. כן, אחי. למה החלטת לפרוש בסוף? למה החלטתי לפרוש בסוף? אז זהו. שאלה טובה, בדיוק. הילדים זה סיבה אחת. אתם יודעים, ספורטאי, אני חרטט עכשיו עוד ספורטאי בדרך כלל. אומרים לפרוש בסי, יש כזה מונח, אני כל מה שומע, הוא צריך לפרוש בסי, שיפרוש בסי, אין ספורטאי שפורש בסי. מסי, אחרי אתמול וראיתם את התצוגה שלו, הוא לא יגיד עכשיו, זהו, אני פורש. לא תשמעו אותו, אין דבר כזה ספורטאי שפורש בסי, אין דבר כזה. ספורטאי צריך לפרוש בדרך כלל שהוא בירידה. זה מתי שספורטאי פורש. עכשיו, אתה יכול לרדת, לעצור פה, כאילו אתה לפרוש, ואתה יכול בתחתית לפרוש. אתה יודע, זה כל אחד עם ההחלטה שלו, כמה הוא נהנה וכמה הוא יכול להתפרנס. אני כבר הייתי בשלב, 2012, עשיתי ניתוח בירך, אחרי המשחק ויה דייביס. ולא חזרתי אותו אנדי שלפני הפציעה, כבר לא אכלתי לזוז על המגרש כמו שצריך, הייתי מתמודד עם השחקנים, כבר היה לי קשה, כבר הייתי, לא הייתי חד כמו שפעם הייתי, כאילו הייתי יכול לבוא תחרות אחת בשנה, שתיים, אבל כבר זה לא הייתי יכול לייצר את הרצף הזה. אז קודם כל משם, אז כבר לא הייתי יכול לבוא ולהתמודד בתארים הכי גדולים שיש, בגרנדסלאם, לא הייתי בא לגרנדסלאם, בטוח בעצם שאני הולך לזכות בגרנדסלאם, לא הייתי בא. אז קודם כל זה, אחרי זה כבר לא נכנסתי לתחרות הגדולות. אז זה כבר הכנסה טיפה ירדה, ואז אתה אומר, אתה לוקח את זה, אתה מסתובב 8 חודשים בחוץ לארץ, אתה מבלה את הימי הולדת של הילדים שלך, את החגים, את כל מיני דברים שאתה כאילו יכול לעשות עם הילדים, אז זה כבר מתחיל כל הדברים האלה, זה עוד קצת ועוד קצת ועוד קצת, זה תהליך שבגלל לא החלטתי בסוף לפרוש, גם אתה לא נכנס לתחרות, גם הכסף הוא כבר לא אותו כסף, גם אתה אומר לעצמך, כמה כבר אני ארדוף אחרי הדבר הזה שיש לך ילדים, כאילו בסוף, למה עשית 3 ילדים? אז זה תהליך כזה שהתבשל אצלי כבר כמה חודשים, זה לא ביום אחד יאללה בא לי לפרוש. זה תהליך כזה שהיום אני שלם איתו, כאילו כשפרשתי, ביום שפרשתי זה כאילו היה, אני שלם, כאילו די, השגתי המון דברים ואני שלם עם ההחלטה. אז זהו, תהליך. זהו, חבר'ה, תחזרו לעבוד הכי טוב.